צריך להגיד את האמת. אנחנו מצביעים בבחירות, אבל יורגן ופרידריך ושטפן, הם מחליטים לנו באמת מה יקרה במדינה. גרמניה מעורבת פה עמוק מאוד, גם בבחירות, כפי שנחשף לאחרונה, אבל בעיקר במה שקורה אחרי הבחירות. איך לוקחים את החלטת הבוחר, מעוותים אותה לצרכים קיצוניים לגמרי. ואני רוצה לתת כמה דוגמאות. הכל נמצא כמובן בספר החדש של מתן פלג, יושב ראש אם תרצו, מדינה למחירה. אנחנו זוכרים את המקרה הנוראי של בראל חדריה שמואלי, השם מקום דמו. אנחנו זוכרים את הסרטון שיורים בו מטווח אפס. ואחרי זה הצבא מסביר, תראו, יש הוראות פתיחה באש ויש עניינים. אבל מה שאנשים לא יודעים, שב-2018, מיד אחרי ההפגנות הראשונות בגבול עם עזה, התפרעויות יותר נכון, הגישו ארגוני זכויות אדם, עתירות נגד הוראות הפתיחה באש. הארגונים האלו ממומנים בידי קרנות פוליטיות גרמניות, והכסף שלהם מגיע ישר ממפלגות בגרמניה. זאת אומרת, משלם המסים הגרמני, כסף שלא מגיע לממשלה, הממשלה מעבירה כספים לשש קרנות פוליטיות, והם מתעסקים לנו פה בהוראות פתיחה באש. עוד דוגמה, מולד, אתה זוכר את קמפיין ההדתה? יום אחד קמנו בבוקר, גילינו שיש הדתה במדינת ישראל. בחוברת, אף אחד לא שם לב שבעמוד האחרון של החוברת כתוב, הפרסום הזה הופק בשיתוף קרן רוזה לוקסמבורג, שהיא קרן של מפלגת השמאל הקיצונית ביותר, דילינקה, מפלגה שחברים בה היו על משט המרמרה. ולכן אנחנו אומרים עכשיו, מדברים הרבה על הבחירות, ובאמת אנחנו רוצים שהבחירה שלנו תשפיע. קודם כל תפתחו בחקירה, הקרנות האלה עוברות על החוק, יש חוק העמותות. עם ארגון אחד בצד הלא נכון של המפה מבחינתם, היה מפר את החוק כל כך הרבה פעמים, היו סוגרים אותו. אבל כשקרנות פוליטית גרמניות, אתה יודע, מנסה לחשוב בתור, אם הייתי גרמני, אבות אבותיהם ניסו להשמיד את העם שלנו. עכשיו הצאצאים שלהם, מה הם עושים? מנסים להשמיד לנו את היהדות פה במדינה, ואנחנו שותקים?